איך לפתוח ערוץ יוטיוב, איך להגדיר אותו נכון, הכל בסרטון הזה. בגוגל תרשמו פתיחת ג'ימייל, זה ייתן לכם יצירת חשבון גוגל שלך. תקליקו על זה, תלחצו על זה, ועכשיו אתם צריכים לרשום שם פרטי, שם משפחה, שם משתמש שיופיע בחשבון הג'ימייל שלכם, ותצטרכו לבחור סיסמה, ולחצו על הבא. עכשיו זה אופציונלי, אבל אני כן אוהבת לתת להם את המספר טלפון שלי, ויש בנוסף תוכלו לספק כתובת אימייל לשחזור החשבון. תרשמו את התאריך יום הולדת שלכם ואת המין, ולחצו על הבא. עכשיו יש לקרוא את התנאים והגבלות, ובסופם להחליט האם אתם מסכימים או לא. אני מסכימה. ופה אני יכולה לבחור צבע, צהוב זה צבע יפה. ובעצם אנחנו יצרנו את חשבון הגוגל שלנו. עכשיו בואו ניצור חשבון יוטיוב. אתם יכולים לצאת מפה או להישאר פה, זה לא משנה. אני יכולה לפתוח טאב חדש, תווית חדשה, ולכתוב youtube.com, וזה יוביל אותי ל-youtube.com, לאתר הרשמי של יוטיוב. אז מה שאני עושה, אתם רואים פה שכבר יש לי חשבון. אז פה באייקון, איפה שמופיע האות א', ואחרי זה אני אחליף את זה לתמונה שלי בהמשך, אני לוחצת פה, ואני בוחרת יצירת ערוץ. עכשיו אני יכולה להעלות תמונה, ואז אני יכולה לחתוך את התמונה הזו שתתאים בדיוק לעיגול שלי, לאייקון שיצרתי. כדי לדעת איך עושים תמונה כזאת, פה מתחת לסרטון הזה יהיה קישור לסרטון אחר שמראה בדיוק איך ליצור את התמונה הזאת. כמו כן אתם יכולים להוריד טמפלייט, להוריד תבנית שפשוט מובילה אתכם לקנווה, לאתר החינמי של קנווה, ושם עם התבנית שלי, עם הממדים, עם הכל, אתם פשוט מחליפים לתמונה שלכם, ויהיה לכם כזאת תמונה. אחרי שווידאנו שהתמונה מתאימה בגודל, נלחץ על סיום, והנה הנה שמי, ובעצם ככה הערוץ ייראה. תקליקו על יצירת ערוץ. והנה הערוץ שלי, אולה גולדן, אין לי מנויים. כמובן שאני אוכל לשנות את שם הערוץ והכל. אז בואו נתאים את הערוץ אישית. נלחץ על התאמת ערוץ. ועכשיו הוא יגיד לנו, ייתן לנו כל מיני הנחיות, אבל אתם לא צריכים את ההנחיות האלה כי יש לכם אותי. ככה ייראה הערוץ שלכם. פה יש לכם את התמונה שאפשר תמיד להחליף. פה יהיה לכם מרכז שליטה, שזה הדשבורד שלנו. תוכן זה הסרטונים שאתם מעלים. פלייליסטים זה רשימות השמעה שאתם עושים לעצמכם. כלומר, במקום שאתם תשמעו מוזיקה שעד עכשיו בטח שמעתם ביוטיוב ועשיתם רשימות השמעה, עכשיו פה יהיה הסרטונים שלכם, הם יהיו מקובצים לקבוצות של תוכן, לפי הנושאים או לפי איזשהו קורס אולי שתרצו להעביר או דברים כאלה. אחרי זה יהיה לכם אנליטיקס, וזה בעצם הדאטה שלכם, כמה כל סרטון מביא צפיות, כל האנליטיקס, כל המידע. לאחר מכן יהיה תגובות, כתוביות זה מקום תוכלו להוסיף כתוביות אחר כך. זכויות יוצרים זה אם אתם הפרתם זכויות יוצרים, אתם תמצאו פה. מוניטיזציה, בתקווה שתצליחו לעשות מוניטיזציה לערוץ ממש מהר, זה יהיה הטאב שלכם להיכנס אליו. הכל כמובן אני אסביר בהמשך. אחר כך התאמה אישית, שזה משהו שאנחנו בעצם תכף נתחיל ממנו. ספריית האודיו, מפה בעצם תוכלו לקחת את האודיו, את המוזיקה, לסרטונים שלכם בחינם. לאחר מכן יש לכם הגדרות ושליחת משוב. אז עכשיו אנחנו נמצאים בהתאמה אישית. יוטיוב הוביל אותנו אוטומטית להתאמה אישית, כדי שנתחיל לעצב את הערוץ שלנו. אז ככה, בואו נלחץ שנייה לצפייה בערוץ, ואתם תראו שהערוץ הוא מאוד חדש, הוא עוד לא באמת מותאם לשום דבר, כמובן שעדיין אין לנו סרטונים. אז בואו נחזור חזרה להתאמה האישית של הערוץ, ונתחיל להתאים אותו. אנשים חדשים שבאים לערוץ שלכם, יראו את הטריילר הזה,
פה אנחנו נשים סרטון נבחר למנויים חוזרים, כמובן קל מאוד להוסיף אותו, ללחוץ על הוספה, ופה יהיה כל מיני קטעים שאתם רוצים שיופיעו בערוץ שלכם. אתם יכולים להוסיף פה פלייליסטים, אתם יכולים להוסיף פה סרטונים קצרים, שזה שורטס, העלאות האחרונות שלכם, כל העלאות שלכם. זאת הפריסה בעצם, איך הערוץ ייראה. אם אתם הולכים למיתוג, פה אתם תראו שאתם יכולים לשנות את התמונה שלכם, או להסיר אותה, אני ממליצה תמיד שתהיה תמונה ברורה, ופה תהיה תמונת הבנר. הערוץ יוטיוב שלכם, יש לו איזושהי תמונת רקע כזאת, כמו בפייסבוק, ופה היא תהיה. עכשיו זה מראה לכם איך זה יראה בטלוויזיה, בלפטופ ובנייד, ואנחנו נעצב את הבנר שלנו, אני אראה לכם איך עושים את זה בסרטונים אחרים, אבל בעצם פה אתם מעלים אותו, אתם לוחצים עליו ומעלים אותו. וסימן מים לסרטונים זה איזשהו סימן מים שירוץ לאורך הסרטון, ואתם יכולים לבחור האם זה ירוץ לכל אורך הסרטון או להגביל אותו בזמן. ופה אני תמיד אוהבת לשים או את הלוגו שלי או איזושהי call to action, הנאה לפעולה, כלומר subscribe, תירשמו כמנויים, כי זה מה שאנחנו הכי רוצים, לפחות רובנו, אני לא יודעת אם אתם. וזה בעצם הערוץ המיתוג. אם אתם הולכים למידע בסיסי, אתם תראו שזה שם הערוץ שלי, פה גם ניתן להחליף את שם הערוץ שלי. כלומר, אם אני לוחצת על העיפרון הזה, ואני רוצה לקרוא לערוץ שלי, זה יהיה עכשיו שמו החדש של הערוץ שלי. אני זוכרת שפעם היו מגבילים אותנו להחליף שם פעם ב-30 יום. אני לא רואה פה שיוטיוב מציין שום דבר בהקשר הזה, אז יכול להיות שזה כבר הוסר, ההגבלה הזאת הוסרה. פה זה התיאור של הערוץ שלנו, על מה הערוץ שלנו, מה אנחנו בעצם עושים. תנו לי לרשום בקצרה מה אני עושה בערוץ. טוב, כמובן שאני חרטשתי קצת, כי אני לא ממש עוד עבדתי על זה, אבל אני אשפר את זה בהמשך. כדי לשנות את זה, תמיד תוכלו להיכנס להתאמה אישית, למידע בסיסי, ולשנות פה את התיאור של הערוץ שלכם. מה שאני ממליצה שתיאור הערוץ יכיל, זה כמה מילות מפתח. מילות מפתח זה בעצם מילים שאנשים מחפשים, ובעזרתן יוטיוב יודע להתאים את הערוץ ולהראות את הערוץ שלנו למי שמחפש. אז אם אני הכללתי פה את כסף באינטרנט, ולא פעם אחת, אם אתם תשימו לב, יש פה עסק אינטרנטי, יש פה כסף באינטרנט, יש פה שוב כסף באינטרנט, ואלו הן מילות המפתח שאני רוצה שיוטיוב יראה את הערוץ שלי למי שמחפש מילות מפתח אלו. אז חשוב מאוד לעשות אופטימיזציה לערוץ שלכם בתיאור של הערוץ. פה אתם יכולים להוסיף שפה, זו אופציה די חדשה, כתובת ה-URL של הערוץ. זאת הכתובת ה-URL של הערוץ. כשיהיה לכם 100 מנויים, תוכלו לקבל כתובת אישית, שתוכלו לעצב אותה גם עם השם של הערוץ. בינתיים זה מה יש. חשוב מאוד להעתיק את זה איפשהו, כדי שתוכלו לפרסם את הערוץ. ופה אתם יכולים להוסיף פרטים ליצירת קשר, כתובת אימייל. בואו נוסיף את הכתובת אימייל שלנו, החדשה שיצרנו. היא פה. תוכלו למצוא אותה פה, באייקון הקטן הזה. הנה היא. ובסוף תלחצו על פרסום. בואו נעבור לערוץ. אם אתם שואלים למה יצרנו חשבון ג'ימייל נוסף, הסיבה היא, אני לא אוהבת להשתמש באימייל האישי שלי כשאני יוצרת ערוצים, כי זה קצת יותר חשוף להקרים ודברים כאלה. אני תמיד מעדיפה לפתוח אימייל חדש, ואם משהו קורה ופרצו, אז פרצו רק לערוץ הזה, הם לא בעצם פורצים לאימייל האישי שלי. זה עושה את העבודה של האקרים קצת יותר קשה, אני לא אגיד שהיא בלתי אפשרית, עדיין מי שרוצה לפרוץ, יפרוץ, והיו מקרים שאנשים נשארו ללא ערוץ, כל העבודה שלהם הלכה פייפל. אגב, זו הסיבה שאני ממליצה לכם לגבות כל סרטון שאתם יוצרים בחלל הפרטי שלכם, שזה יכול להיות מחשב, או איזשהו דיסק און קי, או איזשהו דיסק, או איזשהו זיכרון חיצוני, שזה מה שאני עושה. אוקיי, אז זה הערוץ שלי, כבר השם מוחלף כפי שאתם רואים, וכמובן מה שיוטיוב רוצה שנעשה זה העלאת סרטון. אבל לפני כן אני רוצה שתעשו עוד משהו. בואו נלך שנייה להתאמה האישית של הערוץ. אגב, אתם יכולים לגשת לערוץ גם מפה. במקום הערוץ שלך יש לנו את יוטיוב סטודיו, ומשם בעצם אתם מנהלים את כל הערוץ שלכם. אז בואו נפתח את יוטיוב סטודיו, ופה אתם רואים את המרכז שליטה שלנו, הדשבורד. אין לנו כרגע סרטונים, והניתוח שלנו כמובן הוא 0. אני אלמד אתכם בדיוק איך לשלוט בכל המידע פה.
אתם תדעו איך לקרוא את המידע הזה ואיך לשפר אותו. הכל פה בערוץ. שווה להירשם. אוקיי, אז בעצם מה שאני רוצה להראות עוד זה ההגדרות פה. מצד ימין למטה תראו הגדרות עם גלגל שיניים, תלחצו עליו, ופה חשוב לנו לסדר כמה דברים. דבר ראשון, המטבע. האם אתם רוצים את המטבע בדולר, או אתם יכולים לבחור כל מטבע אחר. אני אוהבת להשאיר את זה על דולר. לאחר מכן אתם עוברים לערוץ, ופה יש מידע בסיסי נוסף של הערוץ. חשוב מאוד לבחור את עיר המגורים האמיתית שלכם. אני אף פעם לא שיחקתי בזה, למרות שהקהל שלי הוא מארצות הברית, ובתור ערוץ ישראלי, עדיין רוב הקהל שצופה בערוצים אחרים שלי, הוא כן מארצות הברית. זאת אומרת שגם אם תשימו פה ישראל, ותיצרו תוכן מותאם למדינה אחרת, יוטיוב ייתן לכם את הצ'אנס להגיע לקהל יעד שלכם במדינה אחרת. קצת נסחפתי, בואו נבחר את ישראל. ומילות המפתח, גם כאן ניתן להוסיף מילות מפתח לערוץ. כמובן השם של הערוץ אני רוצה להכניס פה. כדי להפריד את המילות מפתח אתם לוחצים על פסיק או Enter. שוב, מילות מפתח זה המילים שכשמישהו מחפש אותם בגוגל או ביוטיוב או במנועי חיפוש, הוא יכול למצוא את הערוץ שלכם בעזרתם. בעצם זה אומר ליוטיוב על מה הערוץ שלכם. חוץ מהסרטונים שלכם, אתם נותנים ליוטיוב מידע על מה הערוץ שלכם הולך להיות. ויש לכם פה 500 תווים שתוכלו להשתמש בהם, נצלו את כולם. נצלו כמה שיותר, הכניסו פה את הכל, כמובן גם את השם של הערוץ, אפילו שיוטיוב יודע את שם הערוץ, אני הייתי מכניסה אותו. ואז אנחנו עוברים להגדרות מתקדמות. יש לנו פה משהו מאוד מאוד חשוב שכדאי מאוד לסמן, כדי שכל הסרטונים שלנו שאנחנו מעלים כבר יהיו מוכנים לזה. האם להגדיר את הערוץ שלך כערוץ המיועד לילדים? בגלל שיוטיוב בזמן האחרון השיק את היוטיוב לילדים, הוא מנסה להימנע מתוכן שלא מותאם לילדים, שהיא באמת יגיע לעיני הילדים, וזה מאוד חשוב לסמן את הערוץ שלכם ככן או לא. הערוץ שלי לא הולך להיות מיועד לילדים, ולכן אני מסמנת אותו שהוא לא מיועד לילדים. חוץ מערוצים שממש מיועדים לילדים, שזה סרטים מצוירים, או גיימינג לילדים קטנים, או צעצועים, או דברים כאלה, בעיקרון רוב הערוצים הם לא מתאימים לילדים, וכדאי מאוד לשים לב לזה שלא תעברו על חוקי של גוגל, על חוקי יוטיוב. אם הכוונה שלכם להרוויח כסף מיוטיוב דרך הפרסומות שתשימו על הערוץ שלכם, אתם בהמשך תחברו קישור חשבון גוגל אדסנס לפה לערוץ שלכם. בינתיים אין לנו מה לעשות עם זה, כי אנחנו עדיין לא קרובים לזה אפילו. כתוביות אוטומטיות, אתם יכולים לסמן פה שלא יופיעו מילים שהן לא הולמות. מספר מנויים, האם להציג או לא להציג. זאת שאלה מאוד מאוד בעייתית. שאלו אותי מלא אנשים, האם כדאי להעלים את המספר המנויים שלי, כי אנשים שמגיעים לערוץ שלי ורואים שיש לי רק 3 מנויים או 4 מנויים או אפילו 500 מנויים, אנשים אולי לא רוצים לעשות מנוי לערוצים קטנים. זה שיקול שלכם. יש אנשים שחושבים שכשלא מופיע מספר המנויים על הערוץ, זה קצת, אז לערוץ יש מה להחביא, ואולי זה לא בדיוק ערוץ אמיתי ודברים כאלה. זה לשיקולכם הפרטי כמובן, ותמיד תוכלו להחליף את זה כשתיכנסו להגדרות, ערוץ והגדרות מתקדמות. וזהו, פה אין מה לגעת, אנחנו לא נוגעים פה. נלך לסטטוס הפעלת תכונות. אז שיש לנו תכונות בסיסיות, תכונות ברירות המחדל, והן מופעלות, ועכשיו אנחנו רוצים להפעיל את התכונות שדורשות אימות מספר טלפון. למה אני המלצתי לכם כן להוסיף את מספר הטלפון? כי יש פה תכונות שרק בעזרת מספר טלפון אפשר להפעיל אותם. אם תיכנסו לזה, לחץ, תראו שאתם יכולים להעלות סרטונים שאורכם יותר מ-15 דקות, תמונות ממוזערות מותאמות אישית, סטרימינג בשידור חי, וערעור על תלונות שהתקבלו דרך מערכת Content ID. זה דברים מאוד חשובים, אני ממליצה בהחלט לאשר את הטלפון שלכם, ואנחנו נעשה אימות מספר טלפון. אנחנו נבחר, שילחו לי קוד האימות בהודעת טקסט, והכניסו פה מספר טלפון, ולחצו לקבלת קוד. והנה קיבלתי קוד, אני אכניס אותו, ולחץ על שליחה. וכתוב לי שמספר הטלפון אומת. אם אני חוזרת אחורה, ובעצם אתם רואים שעכשיו התכונות הנוספות מופעלות. וזה, פה סיימנו, בואו נלך לברירת מחדל להעלאות.
ופה אנחנו יכולים לבחור האם להעלות כבר סרטונים עם איזושהי ברירת מחדל. כמובן, את הכותרת אנחנו תמיד משנים, כי כל סרטון מדבר על משהו אחר, נשאיר את זה פתוח. התיאור אתם יכולים להוסיף פה כבר, אם יש לכם לינקים לערוצי המדיה שלכם, או דברים נוספים, אתם תוכלו כבר להוסיף את זה פה, כדי שלא תצטרכו להוסיף את זה כל פעם מחדש. ופה יש חשיפה בעצם איך הסרטון יעלה. האם הוא יעלה כברירת מחדל פרטי, גלוי לכולם, או לא רשום. ההבדל זה הבדל מאוד מאוד, מאוד משמעותי. גלוי לכולם, זאת אומרת פאבליק, כולם רואים אותו. פרטי, אף אחד לא יכול לראות את הסרטון. ולא רשום, זאת אומרת רק אנשים שאתם נותנים להם את הלינק, את הקישור לסרטון, יוכלו לצפות בסרטון. ופה תוכלו להוסיף טגים. הטג היחיד שמבחינתי עובר מסרטון לסרטון, זה טג של הערוץ שלי, השם של הערוץ שלי. כל השאר אני תמיד משנה. פה יש גם הגדרות מתקדמות. בהגדרות מתקדמות יש לכם ככה. חלוקה אוטומטית לפרקים. אני אלמד אתכם איך לעשות את זה, זה באמת שטויות, אבל אם אתם רוצים שיוטיוב יחלק אוטומטית לפרקים כשאתם לא עושים את זה, אז תשאירו את זה מסומן. הרישיון הוא רישיון סטנדרטי, קטגוריה אפשר להוסיף, אבל אני בדרך כלל לא מוסיפה. השפה של הסרטון גם אתם יכולים להוסיף, אבל לא חייב, כי יוטיוב מבין את השפה. ותגובות, אם אתם רוצים להגביל את זה בתגובות בלתי הולמות, אתם יכולים פה לסמן שהשעיית תגובות מסוימות, אתם לא רוצים שיופיעו. כמו כן, אתם יכולים לבטל שהמשתמשים יכולים להציג דירוגים לסרטון הזה. אם אתם לא רוצים שאנשים יראו כמה לייקים, כמה לא לייקים, אתם יכולים להוריד את הסימון. כשזה מסומן, אנשים יכולים לראות. ובעצם פה סיימנו בברירות מחדל. אם אתם נכנסים להרשאות, פה זה המקום שיש לכם את השם שלכם, וכתוב שאתם הבעלים, ופה אתם יכולים להזמין עוד מישהו. אתם מכניסים את האימייל שלו, ונותנים לו תפקיד, הוא יכול להיות עורך, הוא יכול להיות מנהל, והוא יכול להיות גם בעלים. בהמשך יש קהילה, פה אתם יכולים לנהל תגובות, וכל מיני ברירות מחדל נוספות, והסכמים, אני אף פעם לא נכנס לזה, ואף פעם לא נוגעת בזה. בסוף חשוב מאוד שתעשו שמירה, כדי לשמור את כל השינויים.